אנחנו בחרנו בנוטרילון, פורמולה בעלת מרקם קליל, בדיוק כמו שהוא עובד. הביטחון שבחרתם נכון. ועכשיו לצוות ספיר, חבורה של לוחמות אמיצות וקשוחות, כפי שתראו, שכבר באותה שבת ארורה התמודדו עם טרגדיה גדולה, אבל מיד אספו את עצמן, והן כבר שבועות נלחמות בעזה. כחלק מהיחידה רוכב שמיים, הן מפעילות את כלי הטייס המיוחד, ומשמשות כעיניים של הכוחות בשטח, וממש מצילות חיים. לימור פנחסוב, כתבת עובדה, פגשה אותן. הנה. לכמה שבועות בעזה. 3-4 גרביים, כמה תחתונים, בסוף של תרמי. עוד כמה דקות תצא השיירה הזאת לחזית בעזה. אפילו הגברים שמלווים במבטם את הלוחמות של צוות ספיר כבר לא מרימים גבה. כמה זמן אתם נכנסות בעזה? זה לא ידוע בדיוק, אבל כנראה שכמה שבועות לפחות תמונה יותר. הן כאן אחרי 3 שבועות של לחימה בח'אן יונס. הספיקו להיות בבית 48 שעות, וכבר זקוקים להן שם בחזרה. בשכפ"ץ יש משהו אישי? יש לי איפשהו תמונה של ההורים שלי. הם יודעים שזה מה שלוקח איתך לעזה? לא, אבל אני בטוחה שהם יודעים שהם איתי כל הזמן, אז זה לא דבר קטן. לא יודע כמה זמן. בפנים מחכים להן כוחות החוד של חטיבה 55. הלוחמות האלה מצוות ספיר הם העיניים שלהם מלמעלה. רואות את שדה הקרב, מזהות את האויב, שומרות על הכוחות. הן עושות את זה כתף אל כתף עם הלוחמים על הקרקע. המשימה הפעם היא בלב ח'אן יונס. הלוחמות מצוות ספיר כבר מכירות את השכונה, את אופי הלחימה, את המשימות, אבל בכל זאת, עזה אף פעם לא צפויה. הן מתמקמות בבית הזה. יחד עם המגד, כאן הם יהיו בשבועות הקרובים. צוות של 4 לוחמות, שאוהבות להיות הכי קרוב אחת עם השנייה, משפחה. יערה במקור מארצות הברית, היא מסן לואיס אוביספו. יש המון אנגלית שמדובר בצוות. לא ראיתי את יערה יושבת לאכול לפני שהיא רצה להביא שקיות זבל, רצה לדאוג להוא שעוד לא אכל או להוא ששומר. עליתי פה לפני 2.5, 3. באת להתגייס? כן. איזה ילדה היית שם בקליפורניה? מי שאני פה? אני אשאל ככה, אם היו אומרים למורה שלך בקליפורניה שזה מה שיערה עושה עכשיו? לא, הם היו צוחקים, אבל ברור כזה מתאים לה. יש את אילי. זה לא לשידור, זה לא לשידור. ממש לא לשידור, היא תהרוג אותי. אילי מאוד אוהבת סושי, אז היא חגגה בעזה יום הולדת, שלחו לה סושי לתוך עזה. סושי שהגיע אחרי שבוע, ועדיין אכלתי אותו. שאני אהיה בת 80, שאני אהיה זקנה, ואני לא אזכור יותר מדי, אבל יום הולדת 20 אני אזכור שזה היה בעזה. יש את מאיה שהיא בן אדם שמחזיק אותי חזק. מאיה מהוד השרון, אבא שלה אמריקאי, אז היא גם חלק מהאמריקאי גנג. יש את ספיר, שהיא הרוקסטאר. קצינה לדעתי בין היותר טובות ביחידה. היא שונאת חיות מחמד. היא לא יכולה לראות שום חיית מחמד, לא חתול, לא כלב, לא צע, הכל. היא אוהבת רק פרות. על זה אני מסכימה איתה, אני לא אוהבת יונים ותרנגולות, והיונים בעזה הם ממש ענקיות. היונים בעזה הם פשוט בגודל של חתול, כאילו הם ממש מנות, ואני שונאת יונים. למטוסים האלה שהן מפעילות קוראים רוכב שמיים. היחידה המיוחדת הזאת של חיל התותחנים יודעת להפעיל את כלי הטייס הזה לאיסוף מודיעין אחרי שנה של הכשרה מפרכת. רוכב השמיים יודע לעשות את אחת המשימות הכי חשובות לביטחון הכוחות על הקרקע. הן יראו לפני הלוחמים מי מחכה להם מעבר לפינה, והן יודעות גם להכווין את הכוחות אל המחבלים. דבר אחד צריך לומר בכנות. מה שאתם רואים מול העיניים לא היה מובן מאליו. הלוחמות של רוכב שמיים היו צריכות לשבור את תקרת הזכוכית ולגרום למפקדים של יחידות הקרקע
לבקש שהן יגיעו להילחם לצידם. וכן, זה עדיין מורכב, בעיקר בגלל שמדובר בלוחמות ולא בלים. אני עשיתי נוהל קרב לא מעט פעמים במלחמה הזאת, וכל פעם אני מגיעה למג"ד שהם מכירים את הכלי יחסית, עדיין הם קצת לא בטוחים, לא בטוח שהיום זה הזמן הנכון להיכנס, כן, לא, הרבה הלוך חזורים, וקרו פעמים שזה לא התאים להם, שהם לא רצו להכניס צוות בנות. בגלל כל מיני עניינים זה לא היה גורם להם להרגיש בנוח. ואומרים לך את זה מול הפנים? לי הם לא אומרים דווקא, אבל הם מדברים עם המפקדים שלי. בסוף, אם הם לא רוצים להכניס אותנו, זה מה שיש. אז אם הם לא רוצים, אז לא יהיה להם. בסוף, מי שלא רוצה לעבוד איתי, לא יעבוד איתי טוב. אז אם הוא חושש יותר מדי לרמה שזה שאני בת, אז אנחנו ברמה מקצועית לא היינו עובדים טוב ביחד. ברגע שהם מתגברים על הדבר הזה, רואים שאנחנו באות לעבוד, שאנחנו באות לתת בראש, אז מבחינתנו ממשיכים כרגיל, ועכשיו המג"ד ראה אותנו כמה שבועות טובות, והוא יודע שהוא רוצה אותנו בחזרה. צוות ספיר נמצאות כבר בסבב השני של הלחימה בח'אן יונס. הן מכירות את העבודה מקרוב קרוב. אנחנו העיניים בשטח, אנחנו מסתכלים בזוויות שלא בהכרח רואים. את רואה כבן אדם את ה5 מטר שיש לפנייך. אני רואה הרבה מעבר. ברגע שהייתה עם המ"פ, אנחנו מראות לו איך הבית נראה מהזווית הזאת, ואיך הבית נראה מהזווית הזאת, ומה יש לידו. הם מכירים כאילו את האזור לפני שהם נכנסים אליו. אתה יכול לזהות כתם חום, יכול להגיד מה זה נראה הדבר הקטן הזה. אתה יכול לפענח בן אדם אם הוא הולך, אם זה אישה, אם זה ילד, אם יש לו רובה, אם הוא הולך מהר, מסתכל לאן שהוא. בתוך השגרה של הפעילות, העיניים של רוכב שמיים מצילות חיים לא פעם אחת. היינו באמת משימה כביכול שגרתית. בתוך עזה? בתוך עזה. לגדוד שכן נורא עליהם נ"ט. לא ראינו את הירי, אבל הבנו שיש אירוע, ואחרי שיש ירי זה לא סוף הסיפור. ואנחנו היינו צריכות לסרוק, לראות מאיפה מגיע RPG, לסגור כמה שיותר מהר מעגלים. מבחינתנו זה מרדף. אנחנו לא עוזבים את הברחנים האלה. אנחנו עיניים על כל הזמן. חיפשנו בין סמטאות של מבנים מתחת לעצים כמה שיכולנו לראות, ובאמת מצאנו אנשים ברחנים שמסתובבים בין איתורים. ובסוף ראינו רשף שיוצא, ממש יוצא מהבניין. ישר תוך שנייה. רשף, כאילו שרואים RPG שיוצא. וישר תוך שנייה, כמו שלימדו אותנו, סוגרות על זה מעגל, ומסקר על הבניין. מצילות את החבר'ה. כן, מנסות. אישה טובה? כן, הרגשה מעולה. מרגישים שהם מרגישים יותר בטוחים. מרגישים שיש אימא בבית שיותר שמחה, שיש עיניים על הבן שלה. בתוך השגרה של המשימות והלחימה בח'אן יונס, קל לשכוח ששתיים מהלוחמות שהצטרפו לצוות ספיר בכלל לא היו אמורות להיות פה. ב7 לאוקטובר, צוות לוחמות של רוכב שמיים מצאו את עצמן במוצב נעוז. אליו הם הגיעו רק יומיים קודם לפעילות שגרתית. קמנו בערך 6:20 מפצמ"רים ורקטות. דבר ראשון תפסנו את הנשקים שלנו, רצנו למיגונית. היה שם את החופשות, היה שם את התצפיתניות, היה שם את הכונניות תקשוב, היה שם כל מי שהיה קשור לבסיס. עדן נימרי, מפקדת הצוות, מבינה מיד את המצב. היא דואגת שכל החיילות ייכנסו למיגונית ומציבה לוחמות לחיפוי בכניסה. אמרנו, אנחנו פה איתכם, אנחנו מנשקים שלנו, אנחנו לא יודעים לטפל נשק, אנחנו כאן. מתי את מבינה שאתם נלחמות על החיים שלכם בעצם? אני חושבת מההתחלה. בהתחלה זה היה בכי ואף אחד לא הבין, ואחרי זה אומרים נוהל פשיטה ומבינים שזה משהו שכל דבר בצבא מסודר ויודעים מה קורה. אם יש את זה, אז יודעים את זה. נוהל פשיטה אני בחיים לא שמעתי. אנחנו פשוט הסתכלנו אחת לשנייה, עדן דרכה את הנשק, דרכנו אחריה את הנשק. וחיפינו על שתי כניסות. בתוך המיגונית? בתוך המיגונית. מה אתם שומעות מסביב? ירי, צעקות, רואים רחפנים מהצדדים, מבינים שזה משהו מאוד מאוד גדול. רוח הסידה! כשמחבל נכנס אל המיגונית עם רימון ביד, עדן המפקדת תופסת כניסה אחת, 4 הלוחמות מחפות על הכניסה השנייה. מחבל נכנס למיגונית והסתכל עלינו בשוק. לבש מדים של חמאס, כל דבר של חמאס. הסתכל לך בעיניים. הסתכל לנו בעיניים. הוא רואה 20-30 בנות פתאום במיגונית. לא יודע שאנחנו שם.
והוא כיוון עלינו נשק, לא היה איפה להתבלבל או איפה לטעות. ישר התחלנו לירות על המחבל. המחבל נהרג, הוא נפל, ובזמן הזה זרקו 3 רימונים לתוך המיגונית. אנחנו רואים את הרימונים מתפוצצים, ממשיכים לירות עם כל הכוח. איך? אני לא יודעת, פשוט המשכנו לירות. ואני זוכרת שאני את עצמי עפה אחורה, ואז קמה ונותנת עוד 2 כדורים, פתאום יש שקט באוזניים לגמרי. אני רואה את עצמי עומדת ויורה, מסתכלת בעניין שאני יורה. ומשם... ולא שומעת כלום? לא שומעים כלום. רואים עשן, רואים בלגן. בשלב הזה ברור ללוחמות שהמיגונית היא מלכודת מוות. הן נסוגות למגורים, לא יודעות איפה המפקדת שלהם עדן נימרי, ומוקפות במחבלים. אנחנו קולטות שלכל אחד יש 3-4 כדורים, מכוונות את הנשק לכיוון של החלון ולכיוון של הדלת. אומרות, מקסימום זה מה שנשאר לנו, זה מה שיש לנו לעשות. ואני מסתכלת על הרגל שלי, ואני אומרת לתמר, אין לי רגל, כאילו אני לא מרגישה את הרגל שלי. כאילו רק בחדר קלטתי שאני ממש פצועה. חשבת שזה הסוף? ניסיתי שלא, אבל ברור שכן. כאילו ניסיתי שלא, וגם ממש כל הזמן הבנות דיברנו אחד לשנייה, וכל הזמן אמרנו הכל בסדר, וזה, מוכנה למות למען המדינה. ומצד שני, הראש שלי הולך על אמא שלי, של אני לא עושה לה את זה. אני לא עושה את זה לאמא שלי. אנחנו הרגשנו מאוד מאוד לבד, אבל מאוד מאוד ביחד, כי היינו הצוות. היינו עדיין ביחד, ומאוד דאגנו למאי ועדן, ורק חשבנו מה קורה. רק בשעה 2 מגיחות חילוץ למוצב נחל עוז. שומעים עברית, לוחשים, עידו, תחפה פה. אומרים, נראה שזה עברית. אנחנו יושבים, עדיין ישבנו, מישהו דופק על הצלת, זה צד, זה צד, זה צד. סרן מ-890 מגיע, לא יודעת איך קוראים לו האמת, אבל הוא בא. החיילים מפנים אותן לסורוקה, ורק כמה ימים אחר כך זה יהיה רשמי. המפקדת הנערצת שלהן, סרן עדן נימרי, נפלה בקרב במיגונית. את חושבת עליה הרבה? אני חושבת עליה המון. אני חושבת עליה המון כשהייתי בעזה במיוחד. כשהייתי בעזה במיוחד חשבתי עליה המון. דווקא בעזה? במיוחד בעזה. למה? חשבתי עליה המון, כי היא חלק מהלמה של מה שאנחנו עושים כאן. ברצף האירועים מאז 7 באוקטובר, לא היה ללוחמות האלה זמן להיפרד. אין ממה להחלים מהפציעות, ומיד כשמשתחררות מבית החולים, 2 מהן חוברות לצוות חדש, צוות ספיר. וגם כאן, בלחימה בעזה, הן לא שוכחות את המפקדת הנערצת. עדן נימרי, זכרה לברכה, המפקצית שלי שנפלה ב7 לאוקטובר בנחל עוז. בנוסף אני רוצה להקדיש את זה לכל נופלי ונופלות נחל עוז באופן כללי. תחנות הריקן ברדים, פסל שלי בעוד 10, 9, 9, 8. 4, 3, 2, 1. היידה! אלופה. האירועים מה7 באוקטובר הולכים עם הלוחמות של פיר כל הזמן, גם אל תוך הלחימה בעזה. כששומעים על כל החטופות מנחל עוז, כאילו, יש את התמונה הזאת עכשיו שפרסם של 4 בנות. כן. ישבנו לאדם. ישבנו ממש לאדם. אבל אפשר להגיד, אני נכנסת לעזה ואני יותר קרובה עליהם. למרות ואולי בגלל מה שהן עברו ב7 באוקטובר, כאן בלב ח'אן יונס, החיילות מצוות ספיר עסוקות בדבר אחד, לחימה. לוחמת ולוחם זה מנטליות, זה בן אדם שהוא מוכן למצוא נוחות באי נוחות.
ככה זה, ואנחנו באמת עושות את זה. ואני דורשת את זה מהלוחמות שלי. אני דורשת שהן יהיו עצמאיות, אני דורשת שהן יסחבו מה שצריך, אני דורשת שהן יתמודדו עם החוסר היגיינה, שזה מאוד הדאיג את הגדוד בהתחלה. הם לא ידעו איך אנחנו נתמודד במקלחת, וזה הפתיע אותי, האמת. איך מתמודדות בלי מקלחת? בלי מקלחת. אלכוג'ל וממשיכים הלאה, מתקדמים, כולם צריכים והכל בסדר. קצת מתייחסים אלינו כמו נסיכות, או שואלים אתן בטוחות, אתן תצליחו בלי להתקלח, כי ישר חושבים על הבת זוג בבית, ואז אתה דואג להם, כאילו מביאים לנו ארגזים, שולחים לנו אין סוף של טמפונים ופדים, למרות שבאמת אין צורך, אנחנו יכולות לשלוח את זה להמון אנשים אחרים שצריכים. הבנתי. אז זאת אומרת, מסתכלת על הדאגה הזו בחצי חיוך? כן, ברור. זה לא מעצבן אותך? לא. אני פשוט לא חושבת על זה, זה לא מעניין אותי. מטוס שמיים נוסף יוצא לכיוון עזה, וצוות ספיר ממשיך בלחימה. כן או לא נשים לוחמות, להן אין זמן לדיבורים האלה. הן צריכות להיות העיניים של הגדוד, זה המקום שלהן, ואף אחד לא ישכנע אחרת. צוות בנות זה מטורף. אנחנו עושות דבר שכל בת אם היא רוצה יכולה לעשות את זה, ואין הבדל, ורק צריך לעשות את זה. נדמה לי שהדיון הזה על בנות כן או לא בצבא ובצה"ל ובעזה יסתיים. אנחנו יוצאים להפסקה האחרונה וחוזרים עם דרום אדום. בצל המלחמה הפרחים שבו לפרוח בעוטף עזה, וגם אחרי החשיפה של